ישראל קוראת למוזיקה רעש? סליחה, אדון קופיקו, עם כל הכבוד, אתה יודע שאני מאוד אוהבת מוזיקה ואני מאוד מעריכה את זה, אבל מה, מה זה השיר הזה? זה אני כתבתי. אה, כן, לא מוצרט? תודה רבה לך, אדון באמת, אמא. שבוע הבא שלו תחרות של כוכב אין גנים במתנס, אנחנו חייבים להתאמן. אה, באמת? כן. טוב, אז בסדר, סט יותר בשקט, נו, בוא נשמע. Un, dos, tres, de... זה לא מציאות, היא עולה תמיד. מה קורה? הילדים מתאמנים, יש להם איזה תחרות, כוכב אין גנים. הילדים התאמנו. אין פה מוזיקה עכשיו. היה לי יום מאוד מעצבן במשרד. אני חייב לנוח. כן, טוב. בהצלחה. אוף, ואיפה נתאמן עכשיו? היי הבא. היי דובי. היי אבום. וואו וואו וואו, מה זה, מה זה, מה זה, לאן זה? אנחנו צריכים להתכונן להופעה. מה להתכונן להופעה, דובי? בבטח שלא בבית. אמא צריכה להגיע עם אמא מחשבה בכל רגע. ואיך בדיוק, על מה תדה? על שואב אבק, להתראות. דובי, לכו למקלט. בית, מוזיקה, יש שכנים. יש מקום יותר טוב מזה, דובי. אני לגמרי שכחתי מהמקלט הזה. וואו, כמה צינורות. זה של העסקה המרכזית, מגיעים לכל דירה בבניין. מה זה, מי מדבר פה? זה לא פרידמן עם מדירה ארבע? באמת יש לי משפחה קצת יותר כמו משפחת נגבי מקום החמש. בואו נחליט, מה זה קטע, שומעים פה כל פיפס בבניין. וואי, זה מגניב. היי דובי, אני שומע את אמא שלך. שומע גם את ימימה. טוב, נו, מה עם ההופעה? בוא נו להתאמן, לא? אחר כך, יורם, תן לנו להקשיב לסודות מהבניין. מה דחוף? מה קרה? את לא מבינה איזה שבוע עובר עליי? שתי עוגות שלי נשרפו. קיבלתי שלושה דוחות חנייה ועליתי חצי קילו במשקל. מישהו עשה עליי עין רע, אני אומרת לך. שוב, אני רק לפני יומיים הייתי פה ועשיתי גירוש עדים. אני לא יכולה את כל הזמן שלי להקדיש רק לך. מה, אני לא משלמת לך מספיק? לא אמרתי, ודאי, חלילה, אני בזכותך יש לי מטבח חדש, יש לי אוטו, יש לי ג'קוזי, אבל יש לי עוד לקוחות. טוב, בנות, אני אתן לכם להמשיך בשיחה, אני אמשיך. סליחה, בום, לאן אתה חושב שאתה הולך? אתה יושב פה, כי היא רוצה לקרוא לך את העתיד. שושנה, אני בקושי מסתדר עם ההווה, אז תודה רבה, תבלו. כן, אבל כשאני מסתכלת עליך, אברום, אני רואה אדם עם אנרגיות פנימיות חסומות. כן, אני לא מאמינה שאת אומרת את זה. בדיוק אתמול אמרתי לאברום, אתה חסום. אברום, אתה סתום. סתום, זה מה שאמרת. לא משנה, אמרתי סתום וחסום, בסדר? תפסיק להתווכח, שב בבקשה. ימימה, קפה. כמו שלי הזו, כל מה שימימה אומרת לה לעשות היא עושה. מה, ומאיפה ימימה יודעת מה להגיד? הרוחות אומרות לה, מה אני יודע, מה שאתה? מה, הן שולחות לה אימייל? הרבה מכשולים אני רואה כאן. טוב, אני לא משתתף בטקס וודו הזה. שב! פעם אחת תקשיב לי, ימימה! פעם אחת! אתה זוכר שהיא עשתה פעם סיאנס והעלתה את סבתא רבא שלי שאמרה שהיא הכפיעה קופסת תכשיטים בתוך הקיר מול התנור? ומה יצא לנו מזה? את שברת קיר שלם ולא מצאנו כלום! אבל מזה הגיע לי הרעיון לחבר את הסלון למטבח. לרוחות יש דרך מאוד מיוחדת להגיד דברים. שושנה, מה הסיפור? היא בודקת את האנרגיות של הבית. כמו שחשבתי. מה? ימימה, הכל בסדר?
נורא. יש פה בבית אנרגיות שליליות מאוד, מאוד, מאוד. אלוהים, אני לא יודעת לאן החיים שלכם יידרדרו אם תמשיכו לחיות כאן. אתם חייבים לעבור דירה. לאן? עד כמה שיותר רחוק. לגליל. שום מטולה. לא מטולה, שושנה, אין מצב שאני עושה למטולה. אין מצב, אני לא מוצא עוד בפקקים למטולה. אתה יודע כמה זה עושה זה למטולה? אין מצב שאני עושה למטולה. אתה תמצא עבודה במטולה, כי אני לא נשארת בבית המקולל הזה. שושנה, בבקשה, לא. מה פתאום מטולה? לא רוצה מטולה. אתה שמח, קופיקו? סוף סוף אתה נפטר מאיתנו. אני? שמח? מה אני אעשה בלי שושנה? אני אמות משערור. רגע, רק בגלל שמימה אמרה לאמא שלכם לעבור למטולה, זה אומר שאתם תעברו, זה לא הגיוני. כן, באמת, אתה חושב שיש קשר בין היגיון לאמא שלי? אל תדאג, דובי. כמו שקוראים לי קופיקו, ככה אתם תעברו למטולה. להפך, קופיקו. גם להפך. זה הסלון, ופה זה המטבח. לזה את קוראת מטבח? דווקא נחמד פה. מי שואל אותך? הדעה שלי לא נחשבת, הוא רק הבעל שלי. חכי שתשמעית שלי. שלום. מה אתם הנערים החדשים? זה שום דבר, להתראות קפיקו. מה, אתם הולכים לגור פה? אז תדעו לכם שאני עושה פה כלי בלגנים שהחיים לכם יהיו סיוט. פעם גרמתי לשושנה להחליק על הסקייטבורד ויפה עם הראש לתוך האסלה. ופעם חפפתי לה את השיער עם הקטשופ. נראה לי שדווקא הייתי שמח לגור פה. תקשיב לי טוב, צריך הרבה יותר מקוף כדי להפחיד את יוכבד. אתה שומע? יום אחרי שאנחנו עוברים לגור פה, אני מתקשרת למשרד הבריאות ולספארי ודואגת שיסלקו אותך מהשכונה הזאת. שלא תחשבי שלא ניסית לעשות את זה, פשוט אף אחד לא הקשיב לי. לך? לי יש קשרים. יש לי דוד חבר כנסת, בדודה במשרד הבריאות, ובדוד שוטר. אני מבטיחה לך שבעוד כמה ימים אתה כבר תהיה מאחורי הסורגים. יחד עם כל האחים שלך. שושנה, שושנה, היא צוחקת, נכון? שושנה, אני פוחד, אברום, אברום, תעשה משהו, למה אתה שותה? כי היא ממש מפחידה אותי, אני לא יכול איתה. אימא'לה, אני בורח מכאן, אימא'לה, אבא'לה. וואו. וואו, אני פשוט המומה. בראבו, יוכבת, תשמעי, אני כבר שנים מנסה להבהיל את היצור הזה, והנה היא באה לפה, שתי מילים, מבהילה אותו ככה. מה את חושבת? סתם ככה קוראים לי יוכבת המחרבת? שתוק! אני לא מאמין על הימימה הזאת. נמאס לה מאמא שלי, אז היא שולחת את כולנו לגלות. יו, היא ממש ממש מפחידה. המצב יותר קשה מאי פעם. אתה מדבר על זה שדובי עובר למטולה? אני מדבר על זה שאם לא נפעל מהר, אח שלך יעבור לגן החיות. סתם איימת, קופיקו, לא הבנת את זה. סתם? אתה לא ראית אותה, היא כמו 10 שושנות. יש לה קשרים בכל מקום. אם לא נעשה משהו דחוף, תצטרכו לבקר אותי בשבתות ולזרוק לי בננות לתוך הגלוב. אמא ואבא, לא הרשו לה לקחת אותך. די, תרגע. מה, מה הם יכולים לעשות מול המחשפה היוכבת הזאת? רגע, יש לי איזה רעיון, אבל אני חושבת שנצטרך את העזרה של אברום. אברום, היי. שלום גם לך. היית אברום, זה נכון שאתם עוברים למטולה? כן, היית מאמין. גם כן, עם אמא הזאת החזיר את הרעיון האווילי הזה לתוך הראש של שושנה וכלום לא עוזר. אבל מילה, אני מסכן, אתה קופיקו, ראית מי מחליפה את שושנה? תקשיב, אמרו, אם אני אגיד לך שיש לי איזה רעיון שיפתור גם לי וגם לך את הבעיה, תזרום איתי. קופיקו, ואנחנו נמשיך לגור פה? אהה. איפה חוטבים? תקשיב טוב, זה מה שהולך לקרות. אני רוצה שתיקח את שושנה ותעשו סיאן. אני לא מתכוונת להזמין הביתה, שום קורה בקלפים ושום מחשפה. למה לא, שושנה? אנחנו שמחה, אתה כל כך חשובה בחיים שלנו. למה שלא נקבל עוד דעה? מבחינתי יש סמכות עליונה אחת, והיא ימימה. ימימה, שמימימה, לרופא אנחנו הולכים לקבל עוד דעה, נכון? למה שלא נקבל עוד דעה גם ממחשפה אחרת? ממתי אברום אוהב כל כך כוכבים ומזלות?
עבורם הוא אדם משתנה. אני משתנה, תיבולוץ, אני משתנה. רק לרעה. חוץ מזה, איזה מחשפה בדיוק רצית להביא? עזיזה. סליחה? עזיזה, קיבלתי עליה המלצות חמות מהעבודה. עזיזה? עזיזה. עזיזה קיבלה המלצות חמות מעבודה מחבר בשם חיים, מעבודה. הוא הולך לעזיזה, היא עשתה לו סיאנסים והילתה את הרוח של סבא שלו. יואו, אני מתעלפת עכשיו, אני המומנה, אני בהלם, נו באמת. ימימה כבר שנים עושה סיאנסים ומעלה. היא הילתה את הרוח של סבא שלו, שאמר לו על כל המסחרים של הלוטו והוא זכה בחצי מיליון שקל. די. כן. לא נכון. כן. אתה צוחק איתי. מה? עזיזה. עזיזה. נורא מוסר, אני לא שמעתי אף פעם את השם הזה, ואני מכירה את כל המחשפות והעיר. זה כי היא עמדה בחול הרבה שנים. באמת? כן, היא הייתה יועצת אישית של נשיא ארצות הברית באמריקה. של אובמה, yes we can? Yes, we. טוב, טוב, אם אתה כל כך נלהב, אז תזמין אותם, מי אני שיגיד שלא? את לא תתחרטי, שושנה. אני כבר מתחרטת. עזיזה. עזיזה! עזיזה! רגע, רגע, אל תגידו לי, אל תגידו, אני יודעת. רגע, את בטח שושנה. ואת היית פעם יועצת נשיא ארצות הברית, yes we can, אובמה? ברור, איך את חושבת הם הגיעו לבין לאדן? איך? איך? יפה, אני עשיתי סיאנס והעליתי את הרוח של סבא בן לאדן. שאלתי אותו, סבא בן לאדן, איה בן לאדן, מתברר שהוא לא סבל אותו ובשמחה גילה לי איפה הוא מסתתר. אז איך אני יכולה לעזור לכם? אז ככה, עזיזה, קיבלנו ייעוץ ממישהי בשם ימימה, והיא אמרה לנו שיש אנרגיות שליליות בתוך הבית, ושאנחנו צריכים לעבור למטולה. ימימה, הרמאית הזאת עדיין עובדת? מה זאת אומרת עדיין עובדת? אנחנו דרקנו אותה מאיגוד המחשפות לפני 10 שנים, בגלל שהייתה מרמה אנשים בכל הזדמנות. היא שרלטנית מימים ימימה. את שומעת, שושנה? ימימה שלך? שרלטנית. אבל איך זה יכול להיות? כל מה שאמרה לי עד היום היה נכון. אז אני אומר, בואי ניתן לעזיזה לעשות סיאנס, ואז נראה מה קורה. בשמחה, בשמחה, בואו, שבואו, בואו. יפה, זה מאחורה, הכנתי כבר קוש. אין בעיה, אין בעיה. בואי, שושנה, הצטרפי. מי אתה? אתה שומע אותי? הלו, יש פה מישהו? יועצת של הנשיא, אה? זה לא מציאות איתו תמיד פיצ'ה כוס קפה יודעת אותי אז נכון שבזכותי המחשבה רק מתעשרת. מה אתה עושה? אני תומת להופעה. תתאמני עוד רבע שעה. מפריע לסיאנס. סיאנס? איזה סיאנס? הרי אתה בטוח שומע אותי, אז למה אתה לא עונה? טוב, זה היה מרתק, תודה. שושנה, שושנה, שושנה. שמעת את זה? מי אתה? תזדהה בבקשה. נדבר אל רוחם, שושנה. סבא? שמעתי שאתם עוברים למטולה, שושנה. כן, אמרו לנו שיש פה, יש פה דרך שביליות. מי אמר לכם את השטות הזאת? ימימה? הימימה הזאת. זרקו אותה מהאיגוד והיא עדיין ממשיכה להטות לנשים, שושנה. אז מה אתה מציע, סבא ירוחם? אסור לכם לעבור מהבית הזה. אם תעברו למטולה, צרות והסלות איומים יבואו עליכם. את שמעת מה הוא אומר? אתה בטוח, סבא? שמעת מה הוא אמר, לא? למה לשאול שוב ושוב ושוב? תודה רבה, סבא ירוחם. רגע, חכי. יש עוד כמה דברים לומר. אין צורך, אמרת מספיק. גם אם תשארו לגור פה, זה לא אומר שהסכנה חלפה. למה? למה?
כי יש לכם שכנים מלמעלה, שלושה ילדים מתוקים וקוף מקסים. במקום לעזור להם, לדאוג להם, את רק מציקה? סליחה, סבא, אבל אם היית מכיר את קופיקו... את יודעת ששם באיזשהו שרת הצולה קופיקו מגיע? אני וסבא שלו חולקים סוויטה פה בגן עדן. יש קופים בגן עדן? מה חשבת? רק בני אדם יש קופים, כלבים, צפרדעים, חתולים, הכל. מה זה? זה גן חיות או גן עדן? אני בכלל לא בטוחה שאני... אם תמשיכי בקצב הזה, ממילא תגיעי לגיהנום. גיהנום? לא, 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 לא לגיהנום, סבא. נורא חם שם, לא? רק חם, שושנה. אני נורא מפחדת, אתה לא יכול, סבא. אין לך איזה פרוטקציה? תדבר שם עם מישהו? שמעת מה הוא אמר, לא? תתחילי להתנהג כמו בן אדם, או שאת חושבת שאני אקרא גם לסבתא שלך? לא! לא! רק לסבתא אלגרה! לא, סבתא אלגרה! לא, אני מבטיחה להיות בן אדם טוב, אני לא אציג לאף אחד, אני מבטיחה! אז את מבטיחה שאנחנו לא נעבור למטולה? בטח, לא! תודה רבה, סבא ירוחם, ותודה רבה לך, עזיזה. בבקשה, 200 שקל. עזיזה, דיברנו על זה שתשתי כוס קפה. 300 שקל. תביא משות, זה עולה. עזיזה. 400. איך תביא כבר? שאי כבר. 500. לא, למה אתה לא תביא? ואיתנו על הבמה, להקת הקופים, עם השיר שכנה מחשבה. על הפסנתר, יורם.